הדולר יורד והבורסה עולה, ישראלים ממהרים להשקיע במניות, השאלה איך לעשות את זה בלי סיכונים מיותרים, ואיך לעשות את זה מהבית, אם אפשר לנסות להרוויח כסף מהבית, יניב ארביב ורועי ראובן הם שניהם מנהלי מכללת פסגות ללימודי שוק ההון, שניהם זעתותים שכבר עשו איזה ג'ובה, כך מספרים. אחד, אנחנו גם מלמדים ואנחנו לא עושים שום דבר לשם שמיים. המכללה זה גם עסק שמכניס וגם אחד הדברים שהצבנו לנו בתחילת דרכנו וזה מה שאנחנו עושים. בשעות הבוקר אנחנו מקדישים אך ורק את פעילותנו למסחר בשווקים הפיננסיים, אם זה מסחר, ובשעות הערב בלבד אנחנו עוסקים בכל מה שקשור להדרכות. אני יודע שאני, כשאני נגיד לפעמים שוגה בפנטזיות שאני יכול להרוויח כסף בעצמי, אני אומר ככה, אם אני אראה מניה יורדת, אני ממש חזק, אני אלך עליה, כי בטח עוד מעט היא תעלה בחזרה. אם משהו עולה, אז כבר כולם הצטרפו, אז לא שווה לי. אחת הטעויות הנפוצות, מה שאמרת, תסתכל על אינטל, מייקרוסופט, כל האימפריות הגדולות, קוקה קולה, כל החברות שהן חברות מאוד רציניות, תסתכל על המניות שלהן בארבע שנים, חמש שנים האחרונות, כולם בירידה. מניה אתה קונה שהמגמה היא בעלייה, אל תקנה מניה שהמגמה היא יורדת, כי עשו, משקיעים עשו טעויות, אם אתה זוכר את תקופת הבועה, מניות של 100-200 דולר שנסחרו בבועה, אחרי זה ירדו ל-50-60 דולר, אנשים אמרו, אינטל ב-30 דולר, אחרי שהייתה 70 דולר, הזדמנות לקנות. היום אינטל כבר 4-5 שנים, מי שקנה אותה לא עושה כלום. קונים נייר במגמת עלייה, למרות שהוא מאוד יקר. אוקיי, זה כלל אחד. אתה אומר למשקיע שלא יודע לנתח את השוק הכלכלי קדימה שנים, לקנות את מה שעולה. יש איזה דרך לבלום מלכתחילה הפסדים? זאת אומרת, להגיד, אני אפסיד לכל היותר את זה ולא יותר? כן. בואו ניקח לדוגמה, בואו אני אשאל אתכם שאלה. אם היום לקחתם 10,000 שקל, שמתם אותם במניה, מה אתה אומר? או שאני מרוויח או שאני מפסיד. יש דבר כזה שנקרא הוראה לקטיעת הפסד. זה בהמונחים. הוראה לקטיעת הפסד. יש הוראה לביטול הפסד? זאת תפסדת מלא כסף, אתה אומר, סליחה, פוס, התחרטתי. לא, מה פתאום? זהו. אחורה. הגדולה והחוכמה של משקיע שברגע שהוא נכנס למניה, גם לדעת מתי לחתוך את ההפסד בעודו קטן. אוקיי. יש דבר כזה שנקרא הוראה לקטיעת הפסד, בין 5-10%, אם לדוגמה קנית מניה ב-100 ש"ח, ברגע שזה מגיע ל-90, תחתוך את ההפסד. אל תיתן לנייר להמשיך להתפרק 50-60%, ואז תגיד, אולי בסופו של דבר זה יחזור גם לקרן. אבל זה קשה נורא, נכון, להגיד, הפסדתי, זהו, זה המצב, זה נגמר הסיפור. לא ממש אפשר לעשות את זה. את מאוד מאוד צודקת. הרי מה שהוא אמר, רואי, מי שעובד עם סטופ-לוס, הוראה לקטיעת הפסד, חותך את ההפסדים קטנים, כי צריך להבין, מי שמשקיע בבורסה, אין דבר כזה לא להפסיד. אני עדיין לא מכיר, בן אדם שעושה 10 מ-10, לכולם יש הפסדים בדרך. המטרה, השאלה היא, לשלוט... השאלה היא כשמשקיעים בבורסה, אם אנחנו מדברים על שגם מפסידים, כן. השאלה היא מלכת באמת על מניה אחת, או על נייר אחד, לשים עליו את כל הביצים, או לעשות איזה גיוון, ואז אתה מפסיד, מרוויח, מפסיד, מרוויח, בסוף יצא כלום. לקחת לי את המשפט, אין לשים את כל הביצים בסל אחד. חייב לפזר את התיק בין 5-10 מנות, כי יש דברים שהם לא בשליטתנו, לדוגמה אירוע כמו שרון, אירוע כמו ביבי, שפתאום הבורסה מתפרקת ביום אחד, ואנחנו לא יכולים לשלוט על זה. מה מתפרק כבר אירוע כמו ביבי? אירוע כמו שרון, אנחנו יודעים, אירוע כמו ביבי? ביבי, בזמנו שהוא הודיע להתפטרות, שאיך שהוא הודיע, השוק ירד 5%, אין לנו יכולת היום לדעת את הדברים האלה. עכשיו, אם את יושבת במניה אחת, סתם דוגמה, הייתה אז את חברת פארמו, זו חברה שמתעסקת בתרופות, בלילה היא הודיעה לתרופה שלא אושרה לה, המניה צנחה בין לילה 66%. עכשיו, אם הכסף שלך הפסדת על כל התיק 66%, את יודעת, לחזור למחיר הקרן, הסכום ההתחלתי זה הרבה יותר מ-66%. אם את מחלקת את ההשקעות שלך בין 5-10 מנות, גם אם במניה אחת נפגעת, לא קרה כלום, זה עדיין חלק מאוד קטן מהתיק. כמה זמן ביום אני צריך להשקיע ולשבת מול המחשב בשביל לעבוד בזה מהבית ולהתפרנס מזה? בדיוק. יש הרבה אנשים שיושבים כל היום מול המסך וזה פעילות יתר. אנחנו ואני ואניב לא מאמינים שכל היום אם אתה יושב מול המסך זה בהכרח זה מה שהוביל לתיק רווחי. צריך לתת למניה את הזמן שלה לעשות את הפרק, את הצועה שהיא יכולה לעשות. חייב לתת אורך רוח למניה. במידה ואתה סוחר, יש הרבה אנשים שמאוד חושבים שאם יקנו, ימכרו, יקנו, ימכרו, יקנו, ימכרו, ירוויחו הרבה. במקרה הזה אתה יודע מי ירוויח. הבנק, מהעמלות. לכן כמה שפחות לקנות, למכור, לקנות, למכור, אלא לנסות לרחוב על מגמה. עינב אמרה, אחד הדברים הכי קשים זה לתת את ההוראה, את הסטופ-לוס בזמן, כי אז למעשה אתה מודה בהפסד. ברגע שהנייר ירד ואתה עוד לא מוכר את הנייר, אתה עדיין מקווה שהנייר יחזור, ולמעשה לא הפסדת. מה זה לרחוב על מגמה? יש לך הוראה לקטיעת הפסד. ברגע שהנייר עולה, אתה גם מעלה את ההוראה לקטיעת הפסד, ואז למעשה, כל פעם שיש עלייה, גם ההוראה לקטיעת הפסד עולה איתך, ואז אתה שומר על הרווחים. זאת עסקה רווחית, לעולם לא תהיה עסקה מפסידה, שזה הדבר הכי משהו. יש הרבה נשים, נכון, שעושות את זה עכשיו, קראתי בתחקיר שלכם, זאת אומרת, נשים שהרבה לפעמים מקורות בית, מנשקות את הבעל ויוצאו לעבודה, ו...
אנחנו טוענים בתור משקיעים שהיום כל אחד יכול לעשות את זה. היום בגלל עידן האינטרנט בשנות ה-2000, כל אחד יכול בדיוק לראות את הציטוטים שהבנקים רואים והגופים הגדולים. גם אנחנו בתור משקיעים פרטיים יכולים לראות בדיוק את הרמות שבהם נמצאות המניות. אבל להבין את זה, אני מסתכלת, זה נראה לי ג'יבריש, לא מנה כלום. נכון. תראי, לא צריך תואר ראשון, לא צריך תואר ראשון או תואר שני, או להיות איש כלכלן, זה מה שהרבה חושבים, צריך רצון והתמדה. וזה חלק מהדברים שאנחנו עשינו, ובגלל זה אנחנו צעירים, כמו שאתם רואים. אנחנו רוצים להראות שכל אחד יכול, ולא בהכרח צריך להיות איזה איש בעל השכלה כל כך גדולה, כדי להצליח בשווקים הפיננסיים. מודים לכם, יניב דורי, תודה רבה.